רגע של מוסר. עשיו מגיע עייף מן השדה, רעב, רואה את יעקב עושה עדשים, סיר של עדשים. למה עדשים? אותו יום נפטר אברהם אבינו, ויאבל אוכל דבר עגול, עדשים, חלבלים. אומר לו עשיו, הראיתי עניינה מן האדם הזה, עושה לאכול, עייף אנוכי. עשיו, אתה בכור, אתה אדם גדול, כך לא מדברים, מה זה? אומר לו, מה, אני בכור? מה זה בכור? בית המקדש, צריכים לאכול בעדינות. לא רוצה לא בית המקדש ולא בכורה, לא רוצה כלום. ויבז עשיו את הבכור, ביזה, לא רוצה מצוות, יצחק עליו. עברו שנים, והנה אומר יצחק לעשיו, תבוא אליי בני עם ציד בעבור, אותך אני מברך היום, היום ערב פסח, תקבל בני ברכה. בינתיים עד שהוא ילך בחוץ, רבקה אמרה ליעקב, תכנס, נכנס יעקב, קיבל את הברכות, ויצא בחוץ. בא עשיו, אמר לו, בא אחיך מרמה, קח ברכתך. מה? את בכורתי לקח, ברכתי לקח, איזה בכיות. אבא, יש לך ברכה אחת בלבד, ויזעק, זעקת עולם ומרה, איזה צעקות, אומר המדרש. הצעקה של עשיו, זה פגם עד מרדכי, הצדיק, ויזעק זעקת עולם ומרה. הוריד שתי דמעות, חשב שתי בתי מקדש, כאב לו, כאב לו, לא מבין. פעם ראשונה טעם בזה את הברכות, לא רוצה ברכות, בבז בעיניו, מי זה? פה אתה פתאום כואב לך? מה התשובה? תלוי מאיפה האדם מגיע. כשהוא מגיע מעייף מעבירות, מרחוב, מה זה מצוות? אין טעם למצוות. טוב, אתה מגיע בטעם מר, אתה מגיע. שם ביזת, ביבס. פעם שני איפה הגיע? כיבוד הורים. הלך לצור צייד להביא אוכל יצחק. אתה עושה מצווה, אתה מתעורר, כואב לך שהפתלת הכל. סוד הדעת תלוי, מאיפה אתה מגיע למצוות? איפה אתה בא למצוות? אתה בא מקום נכון או הפוך? על זה אנחנו אומרים תמיד, דע מאין באת ולאן אתה הולך.